שגיור שבת הוא לקח אותה מסר כל יומיים אבל יום אחד אותה עדיין נמרה היא פסה מגפיים באות ובמקום שהם היו רק המים נשארו שסיפרו לו את הכל בהיגיון שנעליים קונים מהר וגביים לא חסר אך מגפיים מכנסיים שתמיד קונים קוטלט קשה מאוד להציג אותם תודה רבה לכם, אתם נפלאים.